עיר מבוססת שיש לה מקורות מימון להספקת השירותים הנדרשים לתושבים, היא עיר שיש לה מקורות הכנסה אחרים, מלבד הארנונה אותה משלמים התושבים. בין שלל הדברים שקידמנו והשגנו בקדנציה הזו, אנו גאים במיוחד בעובדה שהצלחנו להתחיל את פיתוח גלילות צפון. אחרי שנים רבות, בהן ערים סביבנו הקימו אזורי תעסוקה מתקדמים, וברמת השרון לא פותח כלום, הצלחנו סוף סוף לגרום לזה לקרות. מאות אלפי מטרים של תעסוקה ומסחר ייבנו כאן, ואלו יכניסו לעיר סכומי עתק שישנו את העיר. הארנונה ששילמו העסקים במבנים המוקמים בגלילות יאפשרו לעיר להשקיע יותר בנו, התושבים, בחינוך, בתרבות, בניקיון ובתשתיות. אנו גאים גם בקידום תוכניות מתאר כוללניות, מספר תוכניות צל ותוכניות להתחדשות עירונית, שמתוות כיוון שפוי והגיוני להתפתחות העיר לעשורים הבאים. הצלחנו גם לבלום, לעכב ולשפר מספר תוכניות גרועות שהממשלה וזרועותיה מנסות לכפות על רמת השרון. שום דבר מכל אלו לא נעשה לבד. אבל כמחזיק תיק ההנדסה ויו"ר ועדת המשנה לתכנון ובנייה, היה לצחי שריב תפקיד מרכזי ומוביל בתהליכים אלו. ככה אנחנו אוהבים את רמת השרון חופשית, עם אזורי תעסוקה משגשגים ועם תוכניות שפויות להתפתחותה העתידית. עשינו, עושים ועוד נעשה למען עיר חופשית. רמת השרון חופשית, כי ככה אנחנו אוהבים אותה.